שם נגמר החורף ונכנס האביב, בשדה ליד הדרך יש כבר דגניות. אל תגידו לי שכל זה לא יכול להיות. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד. אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. איש אחד קנה לי ספר בן 100 שנה, איש אחר בנה כינור שיש בו מנגינה, ואישה טובה אחרת לי נתנה את שמה, ומאז אני בדרך שרה במקומה. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד. אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. איש אחד יבנה לי גשר כדי לחצות נהר, איש אחר יצמיח יער במורדות ההר, ואישה טובה אחרת אם יהיה קשה, רק תצביע אל האופק ותבטיח שאנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד. אנשים טובים יודעים את הדרך ואיתם אפשר לצעוד. אני מאוד שמחה לראות את כולכם פה, זה מאוד מאוד מרגש, וזה לא מפתיע, כי בעוצמה כזאת של ריגוש ואהבה צפוי גם שיהיו הרבה אנשים שירצו לקחת בזה חלק. כשאני באה לתערוכה, חשוב לי שהתערוכה קודם כל מבחינה אומנותית היא תהיה טובה, כזו שכשהאנשים באים אליה הם יחוו אותה כתערוכה. מיד רואים שיש לנו טאץ' אחר, יש עניין אחר, יש רגישות אומנותית, שזה ממש התהליך קסום. אנחנו עומדים כאן כל כך הרבה אנשים שמעריכים את מה שנעשה, שמעריכים את אילי על העבודה המדהימה שהוא עשה כאן. והנה היום הזה והמקום הזה, וזה שכולכם כאן, והתמונות האלה, ואילי עצמו, וכל החגיגה הנהדרת הזאת, כל הכבוד. אני אומר שאני נרגש, אבל זה לא סתם. במעט שסרקתי ככה את התמונות ועוד לא התמחתי בהן, אתה רואה באמת זוויות אחרות. לעשות תערוכה מהסוג הזה, ובעצם ילדי, הנערים, הבנים, הבנות, כל מי שנמצא שם, אני חושב שמשהו מיוחד. ושיהיה בהצלחה. אני מאוד